פונה רגע למורה בבית ספר שעושה את הדברים האלה. כשאתה שם את המבחן לפני תלמידים כאלה, יש לך בכיתה 20-30 תלמידים, 40-60 זוגות עיניים נשואות אליך, מסתכלות עליך. למה הן מסתכלות עליך? אתה אמור להוביל אותם לבגרות, אתה מתבלבל לפעמים, אתה לא אמור להכשיל אותם, אתה אמור להוביל אותם. כשהם נושאים עיניים אליך, הם מאמינים שמה שאתה מלמד זה הכנה לבגרות. וכשאתה שם מבחן כזה, שאתה יודע שתלמידים לא יעברו אותו, את השאלה או את הסעיף, אתה יודע מראש שלא לימדת, או שהנושא הזה לא בחומר, או שלא עברת על השאלה בכלל ונתת להם את זה ככה, ורק אחר כך בדיעבד עובר השאלה. למה אתה עושה על זה? זה קוראים לחטא הזה, זה לפני עיוור לא תיתן מכשול, זו גניבת דעת, זה גניבת דעת, זה אחד העבירות החמורות שיש בתחום המוסר, אחד העבירות החמורות שיש, גניבת דעת, מישהו שמאמין בך ואתה מטעה אותו.